שלום דני, כאן אנחנו ממשיכים עם המאגר שאלות למבחן המסכם לכיתה זין בעמוד 4. יש לנו את שאלה 19, ואני רואה קבוצת תלמידים יצאה למסע רגלי בשעה 8 בבוקר. הגרף המסורטט מתאר את המרחק שהלכו במהלך היום. כמה קילומטרים עברו התלמידים כעבור שעה של הליכה? אני אומר, אם הם יצאו בשעה 8 בבוקר, אחרי שעה הם הגיעו לשעה 9, בא לכאן, אני רואה שזה מגיע למספר 4. 4 קילומטרים. באיזו שעה המרחק שעברו התלמידים היה 14? 14, אני רואה זה כאן, הולך עד לגרף, הגעתי לנקודה הזו, יורד לכיוון השעה, זה יוצא שעה 11:00. בין אלו שעות עשו התלמידים הפסקה בהליכה? הפסקה זה מצב כזה של קו ישר, אני רואה מהשעה הזאת לשעה הזאת, זאת אומרת בין 12 ל-1 אחר הצהריים. בואו נראה אם הייתה עוד הפסקה, לא הייתה עוד הפסקה, אז אני כותב 12:00 עד 13:00. קצב ההליכה המהיר ביותר היה, סמנו את התשובה הנכונה. בשעה השנייה של ההליכה, אני רואה שזה השיפוע כאן, שעה רביעית, רביעית זה כאן, שעה שישית והשביעית, בואו נראה, שישית, בואו נראה, נסמן את זה אולי שזה יהיה לכם גם יותר ברור, מפה לפה זה נחשב שעה ראשונה, שעה שנייה, שלישית, רביעית, חמישית, שישית ושביעית. מה שצריך לשים לב זה כמה קילומטרים עברו בכל קטע. הם אמרו שעה שנייה, רביעית, שישית ושביעית. בשעה השנייה אני רואה הם עברו סך הכל מ-4 ל-10, 6 קילומטר. בשעה הרביעית אני רואה שהם עברו מ-14 ל-18, 4 קילומטר. שעה שישית מ-18 ל... אני חושב שזה אמור להגיע לכאן. קצת לא רואים את זה. לפי דעתי זה עד 23, אז זה טיפ-טיפה יותר ממה שהיה קודם, אז זה 5 קילומטר. ובשביעית זה משהו קטן יותר, אפילו לא יודע, אבל זה קטן יותר. שעה שנייה זה הגדול ביותר. שימו לב שכאן השיפוע הוא בעצם החד ביותר, הוא עולה הכי מהר. קצת לא הייתי בטוח לגבי 6 לעומת 2, אבל אני רואה את זה כאן שזה 5 וכאן 6, עכשיו אני בטוח. שאלה 20, במערכת הצירים מסומנות הנקודות A, C, D, רשמו את שיעורי הנקודות. בואו נראה. הנקודה A, אני רואה ששיעור ה-X שלה הוא בעצם מינוס 2, ושיעור ה-Y שלה הוא 3. לגבי הנקודה C, אני רואה שהיא נמצאת על ציר ה-X בנקודה 4, ואם נקודה היא על ציר ה-X, אז ברור שה-Y שלה הוא 0. הוסיפו במערכת הצירים נקודה B, כך שיתקבל מלבן A, B, C, D. אז אני רואה שאם יש לי כאן, ייקח אולי צבע ואני אדגיש לכם את מה שאני רואה כמלבן. זה הולך לכאן, זה יהיה CD, ואז המלבן חייב לבוא לכאן ולכאן. וברור לי שזו נקודה B. עכשיו אני רואה ש-B, שיעור ה-X שלה הוא 4, שיעור ה-Y שלה הוא 3. איזו נקודה מהנקודות הבאות נמצאת מחוץ למלבן ABCD? אז בואו נראה. מינוס 1.2 אני אסמן בנקודה סגולה, מינוס 1.2 היא בתוך המלבן, על הנקודה הבאה, כך בתחלת, 3.0, אני רואה שהיא כאן, היא על המלבן, ואני אקח צהוב עכשיו, מינוס 1 מינוס 1, היא בוודאות מחוץ למלבן, אז זו התשובה הנכונה גם, ו-0.3, 0.3 זה הנקודה הזו, שהיא גם מחוץ למלבן, שהיא על המלבן, סליחה. זה היה עמוד 4.